טוב, רבים שואלים, מה עשית שם אתמול? אני רק ברשותך, אני קודם כל רוצה לשלוח חיבוק ענק למשפחות הפצועים והמשפחה של הנרצח היום, שהצטרפו למעגל השכול, וזה באמת הדבר הכי נורא שיש, ואני רוצה לשלוח חיבוק ענק. אני הגעתי לקבר יוסף, כמו שאני משתדל האמת בשנים האחרונות, בכל פעם שהצבא מאפשר, והכנסת למען האמת, אז להגיע לשם. אני חושב למקום שבו התחילה היסטוריה של העם היהודי בארץ ישראל, המקום הראשון שאברהם אבינו הגיע אליו בארץ, המקום הראשון שיעקב אבינו. אבל אתה לא מדריך טיולים, אתה חבר כנסת. אני מרגיש, תראה, קודם כל זה מקום שהוא בעיניי, זה לא רק תיירות כדי לראות את העבר, זה משהו שאנחנו מחובר אליו בתור משהו חזק מאוד גם בהווה, אני חושב שהשורשים שלנו הם רלוונטיים גם היום. זה לא רק משהו שהיה פעם, זה קצת צדיק ודמות של יהודי שגם שידע לשלוט ביצרו וגם בסופו של דבר ניהל את המעצמה הכי גדולה של התקופה. אבל חבר הכנסת צבי סוכות, אני שואלת אותך את זה כחבר כנסת, ברור שיש דברים שעשית בעבר, אולי אתה לא עושה היום וההפך. מה היתרון ומה אתה מנסה להשיג בזה שכחבר כנסת אתה מגיע לשם, אתה רואה שזה אזור שהוא אזור מסוכן, גם יכולת להיפגע. תראי, קודם כל, הייתי מגיע שם גם איפה שהייתי בכנסת, אבל אני לא מוכן לקבל את הטענה הזו שאזור מסוכן הזה אתה יכול להיפגע. אני גר ביישוב יצהר, אני עכשיו מדבר איתכם, בדיוק נסעתי עכשיו בכפר חווארה. כל הציונות, המדינה הזו נבנתה מזה שאנשים לא חששו לגור במקומות מסוכנים.